תן לי ללכת, אבי, תן לי ללכת. ענבל, את לא הולכת לשום מקום. אני אומר לך להפסיק. אני הגבר בבית הזה ואני אומר לך להפסיק. אני אתן לך פקודה להפסיק. אני מתחנן בפנייך, די, תפסיק. אני אפסיק, אתה תפסיק. אתה תפסיק. מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? מאז שניסו להרוג את אבא שלי, אני במלחמה, אני כמו דבור שמנסה להגן על הקן שלו. אתה מלכה, ענבלי, את מלכה. אז כשאני בא הביתה אני צריך לקבל את זה ממך, באמת. אתה לא אוהב אותי, למה אתה לא עוזב אותי? תעשה לי את הטובה הזאת אם פעם אהבת אותי ותעזוב אותי. אבי, אני מתחננת בפניך, תעזוב אותי. אני לא אוהב אותך. אני לא אוהב אותך, ענבל, אני מת עלייך. אני מת עלייך, ענבל. בשביל מי אני עושה את כל הדברים האלה? את מי אני מנסה להציל פה, ענבל? תביני, האנשים האלה שניסו להרוג את אבא שלי, אין להם אלוהים, הם ירו בו בבית כנסת. הם ינסו לפגוע בך ובעידן. אתה הולך לזונה שלך. אתה הרגת בשבילה את בעלה. אתה הרגת בשבילה את בעלה, אבי. בשבילי לא הרגת אף אחד. מי אמר לך את זה? מי אמר לך את זה? עכשיו אני ארוג את הבן זונה הראשון הזה שאמר לך את זה, אה? עכשיו אני אצא החוצה לרחוב ואני ארוג את הבן אדם הראשון שאני אראה בשבילך. בשבילך. מי אמר לך את זה? מה קרה? שום דבר, אמא, הכל בסדר. אני וענבל מסתדרים מצוין. יאללה, ענבל, תביא חיבוק שיעור שהכל בסדר. גילה, תגידי לבן שלך שייתן לי ללכת. ענבלי, תעזבי את המזוודה. בואו נדבר. בשביל מה, שישקר לי עוד פעם? אני לא שיקרתי לך. זה בחדשות. אמרו את השם שלו בחדשות. משה אמרני. זה מה שהיא אמרה לי. אתה עשית את זה בשבילה. אני לא עשיתי את זה. כן עשית את זה, אני מכירה אותך. עשה מה? אני לא הרגתי בשבילה. היא ידעה שהוא מת, אז היא סיפרה לך את זה. ענבל היא שקרנית פתולוגית, הבחורה הזאת. היא מופרעת, רודפת אחרינו, ואנחנו בבעיה. אז במקום שננסה להתמודד עם זה ביחד, את מאשימה אותי? זה לא בסדר מה שאת עושה, זה לא בסדר. מה אתה נותן לי את השכל? מישהו יכול לרדוף אחריך? אתה לא מצליח להוציא אותם מהחיים שלנו, אתה? אני הולכת עם עידן להורים שלי ואתה לא תעצור אותי. ענבל, לכי לחדר שלך עם עידן, לכי תנוחי קצת. מחר בבוקר תחשבי מה את רוצה לעשות. עכשיו את לא יכולה ללכת להורים שלך, אנחנו במלחמה. אי אפשר לברוח מהעבר, אבי. הוא תמיד יצא וירדוף אחרינו.